לילה טוב, אנחנו חדשות הלילה, תודה רבה שהצטרפתם. רגע לפני מבזק החדשות, משהו קטן ממני אליכם. היום הודיע שר הביטחון בני גנץ על כך שהוא יפעל לסגירת תחנת הרדיו גלי צהל, ובכך ישים סוף לתחנת רדיו צבאית השמורה למקומות בהם קיימים משטרים אפלים. האמת, אני אגלה לכם סוד. אני מאוד אוהב את צהל. מדי הזית מרגשים אותי. הלובשים אותם בעת פעילות לחימה, בזמן הגנת העם והארץ, קדושים בעיניי. זכיתי ומקווה שאמשיך לזכות גם בשירות מילואים להיות חלק מהם. אבל גלי צהל היא מזמן לא של חיילי צהל. היא מזמן לא הקול של החיילים, ובטח לא הבית לדעותיהם, או מייצגת את העדפותיהן המוזיקליות. התחנה שבמשך עשרות שנים הדירה את המוזיקה המזרחית, המוזיקה הפופולרית ביותר, ודאגה לשמר הגמוניה תרבותית אשכנזית חד צדדית לחלוטין. אותה תחנה שאנשי שמאל, חלקם אף קיצוני, שולטים בתכניה והפכו אותה לחממת דעות. התחנה הזאת, שבהינף יד מתיחה קלטות של זמרים שהם אבות ואימהות המוזיקה הישראלית, על הקירות. התחנה הזאת, שבימי האבל היהודיים של עם ישראל, משמיעה מוזיקה שמחה, שמבזה חללי צהל בשם האלקסטירה הבזויה. אותה התחנה של להיות חלק ממנה, אתה צריך להיות חלק מהקבוצה הנכונה, לכאורה, צריכה להיסגר, או לכל הפחות, לעבור לידיים פרטיות, ודאי שלא להמשיך להתקיים מכספי משלם המיסים. וכעת למבזק החדשות. מגבת הקורונה ממשיכה להתפשט ולגבות קורבנות רבים בארצנו גם היום. מספר הנפטרים מפרוץ המגפה עלה ל-4,232, ועוד מספר החולים הקשה עומד על 1,156, מתוכם 400 במצב קריטי. לצד זאת, בשורות טובות גם בנוגע להתפשטות הנגיף, כי 2 מיליון חיסונים, בני אדם התחסנו במנה הראשונה, ומעל 800,000 מחוסנים כבר במנה השנייה. ראש הממשלה בנימין נתניהו ובכירים מעולם התרבות דנו בימים האחרונים במאמץ לנסות להחזיר הופעות התרבות במהלך החודש הבא, במידה והתחלואה תיבלם משמעותית. עוד בנושא הקורונה, ועדת התיעדופים החליטה להעניק העדפות לחיסונים לאוכלוסיית בני הנוער בגילאי 16 עד 18. ההחלטה באה ברקע הרצון שלא לפגוע בבחינות הבגרות המתקרבות, וכן בניסיון להחזיר גילאים אלו ללימודים בבתי הספר כאשר הם מחוסנים לנגיף. וכעת לעניין אחר, החלטה מקוממת נוספת של בית המשפט העליון, כאשר החליט הערב לעכב הריסת בית המחבל שרצח את אסתר הורגן, השם ייקום דמה. בית המשפט קבע כי יתקיים דיון בעוד 5 ימים בעניין ההריסה, לאחר שארגוני שמאל קיצוני הגישו עתירות בשם משפחת המחבל. עם הפרטים, הפרשן המשפטי של ערוץ 20, עורך הדין יוסי פוקס. אוקיי, ומהנושאים המשפטיים לנושאים הכלכליים. שירות התעסוקה מדווח על 144,000 דורשי עבודה חדשים מתחילת הסגר. ארז צדוק, פרשננו הכלכלי, אתה עם הפרטים, לילה טוב. לילה טוב הלל. שירות התעסוקה מעדכן ש 144,000 אנשים נרשמו מתחילת הסגר השלישי, מאז 27 בדצמבר, כדורשי עבודה, מתקרב לרף של 150,000, שזו הייתה התחזית, הרף העליון של התחזית. מתוכם כ-70% הם נשים, כ-100,000 נשים נרשמו כדורשות עבודה, קרוב ל-40,000 הם דורשי עבודה מתחום ההוראה, החינוך, ההדרכה. אלה כמובן יחזרו מיד כשמערכת החינוך תחזור לפעול. 80% מהנרשמים הם אנשים שיוצאו לחל"ת, כ-20% אנשים שפוטרו או התפטרו מהעבודה. בתוך כך בנק ישראל מעריך את עלות הסגר כבין 3 ל-3.5 מיליארד שקלים בשבוע. כן, ונחזור להחלטת בג"ץ מהערב שבעצם מונעת את הריסת בית המחבל שרצח את אסתר הורגן. יוסי פוקס, אתה עם הפרטים, לילה טוב. לילה טוב, הלל. אכן החלטת בג"ץ מהיום להוציא צו ביניים כנגד הריסת בית המחבל שרצח את אסתר הורגן, השם ייקום דמה, היא החלטה מקוממת ופוגעת בהרתעה
נזכיר שתקנה 119 לתקנות המנדטוריות שלא ניתן לבטל אותן בבגץ, היא מאפשרת הריסה מיידית של בתי מחבלים כדי לייצר הרתעה, ולצערנו בכל פעם בגץ מוציא צווי ביניים ומעכב לעתים לתקופות ממושכות את ביצוע הריסות הבתים, ובכך פוגע בהרתעה. ולסיום, תחזית מזג האוויר מחזאי מטאוטק ליאור סודרי. שלום הלל ולילה טוב. בסופש מזג אוויר יתחמם מעט ויהיה נוח ביום וקריר בלילה. טמפרטורות תהיינה רגילות לעונה. מזג אוויר הנוח ילווה אותנו גם בתחילת שבוע הבא, לקראת מערכת גשם נוספת המסתמנת לקראת סופש הבא. עד כאן מבזק החדשות, וכעת אנחנו רוצים להגיד שלום ולילה טוב, אבי ויטח, יועץ אסטרטגי ופוליטי. לילה טוב, ליל. כן, אז אם כן, עבר שבוע שבו אנחנו ראינו מספר מגמות, בעיקר חוסר התלכדות במחנה השמאל, שמאל מרכז יש קוראים לו, ומנגד לכך ראינו דווקא בצד הימני, ציונות דתית, את חגית משה מנצחת, את הרשות הבית היהודי. אישה ברשות הבית היהודי. אישה ברשות הבית היהודי. ולצד כך אנחנו גם רואים איזה שמגעים מתקדמים כבר עם בצד סמוטריץ' וככל הנראה מפלגות נוספות, אם זה צומת, נועם, עוצמה יהודית, בוא תן לנו סקירה של המצב הפוליטי. אתה יודע, ליל, תרשה לי לפני זה, אני קצת נמעט נסער. אתה יודע, כשבחוץ קר הערב, וגם היום זה יום החיבוק הבינלאומי, תרשה לי לשלוח חיבוק גדול למשפחתה של אסתר אורגן, בשם יקום דמה, ולכל המשפחות של כל החיילים שנרצחים על ידי טרוריסטים ומחבלים נפשעים. תשמע, לא ייתכן שכל פעם שכוח ההרתעה שלנו צריך לבוא לידי ביטוי, ושהמדינה צריכה להגיב ולהרוס את בתי המחבלים של אלו שעשו את הדברים הנוראים האלה, פתאום מגיע בגץ ומעכב או שולח צווי מניעה, ופשוט תוקע עוד סכין בלב לכל המשפחות האלה. אז אני שולח להם חיבוק גדול, ואני מקווה שיסוף לדברים. אז מיד אנחנו נמשיך עם הסקירה הפוליטית, אבל קודם לכן דיווח ממש מהדקות האחרונות, נער שהפגין במחאה למותו של אהוביה סנדק, זכרו לברכה, איבד את הכרתו במהלך ההפגנה. ואיתנו כעת נמצא עורך הדין נתי רום מארגון חוננו. נתי, לילה טוב. לילה טוב, שלום. נתי, אז בוא באמת תסביר לנו, מה באמת קרה ואיך נער מאבד את הכרתו במהלך הפגנה? מהסרטונים שצפיתי בהם לפני שהגעתי לתחנת המשטרה, נראים כשש או שבע שוטרים אגב עומדים מעל בחור ששוכב על הקרקע, והם מנסים איכשהו קצת באלימות ככה, עובדים איתו קצת באלימות שהוא צורח. כשהגעתי לתחנת המשטרה, אמבולנס נתן, הוציאו אותו, פינה אותו לבית החולים. כן. יש איזושהי אווירה גם בכל מיני מקומות היום, גם עכשיו בשלושים של אהוביה, ממש בכל הצמתים שאני עושה, אני עכשיו בדרך לתחנת אריאל, ואני רואה בכל צומת עשרות אנשים עומדים, ישנם עימותים. לצערי, משטרת ישראל לא מצליחה באמת להכיל את הדבר הזה ולהשיב את האמון. יש פה איזשהו באמת חוסר אמון גדול מאוד, ולא רק נוער אני משתתף בהפגנות האלה, וגם מבוגרים הפעם. כן. עורך הדין נתי רום, אנחנו נאחל לו בריאות, ומקווים מאוד שיותר לא נראה את המראות המזעזעים הללו. לילה טוב. לילה טוב. וכעת אנחנו רוצים להגיד שלום ולילה טוב לשר ההתיישבות, צחי הנגבי. לילה טוב. לילה טוב. אז שלום לך, שלום לאביב. שלום, שלום. שלום, ערב טוב, כבוד השר. אז ראשית, אני רוצה באמת להתחיל איתך מנושא אקטואלי. אני מאמין ששמעת את השיחה הקצרה עם עורך הדין רום. נער שמפגין במחאה על מותו של אהוביה סנדק, מאבד את הכרתו, אתה כשר בממשלה, אני בטוח שכואב לך לשמוע את זה. זה לילה מלא כאבים. התחלנו בהחלטה משפטית שמעכבת הריסת בית של רוצח מתועב. אני הצגתי את הממשלה בלוויה של אסתר, זכרה לברכה, שאנחנו אומרים גם השם יקום דמה, וחלק מהפעולות שאנחנו צריכים לבצע כדי להרתיע מחבלים מן הסוג הזה, זה באמת באופן מהיר ונחוש להרוס את ביתם. זו מדיניות הממשלה, אין לקבל עיכובים, ואני מקווה שהמדינה תפעל מהר מאוד באמצעות מחלקת הבגצים במשרד המשפטים כדי לקבל החלטה מהירה על הריסת הבית. לגבי הנער ש...
ציינתם, אינני מכיר את הפרטים, בהחלט כואב, המאבק שם הוא מאבק גם כן למען הצדק, כדי שכל הפרטים הראויים יחקרו עד תום, ולא על ידי מי שמעורב בנושא, אלא חקירה חיצונית, שתביא לחקר האמת במותו של אהוביה סנדק, זכרו לברכה. כן, אז אדוני השר, היום מנהיגי מחאת ההתיישבות הצעירה הודיעו על פירוק המאהל, האם מדובר בכך שהם מפרקים את המאהל בגלל מזג האוויר הסוער והקריר בירושלים, או שמא, אדוני השר, השגתם איתם פשרה אמיתית? לא, אפשר לומר שנכשלנו בניסיון להביא להחלטת ממשלה כוללת ויסודית, מכיוון שבני גנץ באופן תמוע, לאחר שנתן את ידו להחלטה ולאחר שאנשיו למעשה היו מעורבים בניסוחה של ההחלטה, ביום ישיבת הממשלה קיבל החלטה הפוכה. אז אדוני השר, למעשה שר הביטחון בני גנץ, הוא האשם בכך שאין חשמל ומים למתיישבי ההתיישבות הצעירה? הוא האשם בכך שהחלטה שאמורה הייתה לסיים שנים של התעללות ב-25,000 תושבים מלח הארץ, ביישובים הצעירים, וסוף סוף נוסחה החלטה על דעת משרד הביטחון ומשרד המשפטים, בדחיפה של ראש הממשלה שלי כשר ההתיישבות, להביא סוף סוף לתשתיות, למים, לחשמל, לביוב, למרכיבי ביטחון, לתקשורת, לחלק משמעותי מן היישובים האלה, שר הביטחון, שמופקד על ביטחונם, מנע וסיכל בכוח זכות הווטו שיש לו לצערנו על פי חוק. אני אזכיר לך שהחוק הזה היה כשאמורה הייתה להיות ממשלה פריטטית, כלומר שוויונית בינינו לבין הצד השני. היום בכחול לבן לדעתי לא נותרו אפילו 10 חברי כנסת, אנחנו 55 חברי כנסת, ועדיין חוק ממשלת האחדות מעניק להם את זכות הווטו על החלטות הממשלה. כן, אדוני השר, ידוע לנו מה בכוחו של שר הביטחון, אבל אתה בתור שר ההתיישבות, מה בכוחך להטיב עם תושבי ההתיישבות הצעירה, ובכלל עם תושבי יהודה ושומרון, שללא ספק סובלים מהיעדר תשתיות, לעתים אפילו חמורות מאוד? בנושאים שבאמת לשר הביטחון אין בהם זכות לסכל, אנחנו מצליחים לעשות עבודה בלתי רגילה. רק לפני ארבעה ימים, ביום ראשון, מועצת התכנון העליונה, על פי בקשת ראש הממשלה, בדחיפה של כולנו, אישרה 800 יחידות דיור חדשות ביהודה ושומרון, אישרה גם תופי פרט, נופי נחמיה. אנחנו גם רק לפני מספר שבועות הבאנו למימוש החלטה נוספת של מועצת התכנון העליונה, 5,000 יחידות דיור. אנחנו ממשיכים להיאחז בשטח. אני מקווה שעוד חודשיים, שר הביטחון כבר לא יוכל להיאחז במשרד שר הביטחון, שמאפשרת לו היום לצערי, לקעקע את המועצים של ראש הממשלה, להתקדם בחיזוק ההתיישבות הצעירה. כן, אדוני השר, ברשותך שאלה מאביב. ערב טוב, השר הנגבי. ערב טוב, אביב. אני רוצה לשאול אותך בבקשה, אתמול ככה נסעתי בדרכים ושמעתי את יושב ראש מועצת יש"ע, דוד אלחיאני, שבו הוא נקלע לאיזשהו, התראיין בריאיון ברדיו, ושאלו אותו, אוקיי, אתה מתמודד עם תקווה חדשה בראשותו של גדעון סער, עם מי תרכיבו ממשלה ביום שאחרי? ענה אלחיאני שבמפורש צריך להתפשר וצריך להרכיב ממשלה, גם אם זה לשבת עם חולדאי או יש עתיד, הוא לא פסל אף אחד, ואני רוצה לדעת ממך כשר ההתיישבות, איזה מסר אתה גם כאיש ליכוד יכול להעביר הערב לתושבי יהודה ושומרון? אנחנו למעשה פחות מתעסקים באנשים אחרים, במפלגות אחרות, יותר מה שחשוב לנו באמת, זה לחזור על ההישג הגדול של הליכוד בבחירות האחרונות, 36 מנדטים, בניגוד לכל הסקרים, בניגוד לכל התחזיות ולכל דברי ההבל של הפרשנים, שאמרו שתם עידן הליכוד. כמובן, לא הצלחנו להגיע ל-61 מנדטים, כפסע היה בינינו לבין היעד הזה, 59 בסופו של דבר, הם הגוש שלנו, כל מה שצריך, אביב, בחודשיים הבאים, לעשות מאמץ עצום. כן. עוד 2 מנדטים. זה יעד שאני מאמין שאם נצליח בו, נקים סוף סוף אחרי מספר שנים, ממשלה לאומית, הרמונית, הומוגנית, שתחרות על דגלה את החזון של הגעה למיליון מתיישבים ביהודה ושומרון. כן, אדוני השר, לסיום,
איזה הבטחה אתה יכול להבטיח הלילה לתושבי יהודה ושומרון, עליהם אתה אמון בתור שר ההתיישבות? אנחנו עמלים, לא רק אמונים, עמלים מבוקר עד ערב, לחזק את ההתיישבות. התפקיד שלנו במשרד ההתיישבות זה למעשה לתת להם גב מיניסטריאלי, תקציבי, בתוך כל המערכות, גורם שלמעשה מחזק את האחיזה. חלק מזה זה גם למנוע מהפלסטינים לקעקע את האחיזה הזאת, ולכן ממש בעצם הימים האלה הלל, אנחנו מקימים את הגוף החדש, המערך של סיור קרקעות ביהודה ושומרון, שהרשויות האזוריות שלנו ביהודה ושומרון למעשה ינהלו אותו. השגנו לכך תקציב של 20 מיליון שקלים, ובשטח סוף סוף יהיו אנשים שכל המשימה שלהם זה למנוע מהרשות הפלסטינית לבנות בנייה בלתי חוקית בשטחי C, בפועל לחתר את היישובים, לחתר למעשה את הדרכים המרכזיות. אבל אדוני השר, אתה יכול להבטיח להם... זאת אחת המשימה. אדוני השר, אתה יכול אולי הלילה הזה, יום חמישי, לקראת שבת, להבטיח לתושבי יהודה ושומרון שבכל התיישבות ובכל מאחז שמדינת ישראל מכירה בו, יהיה חשמל ומים? שוב, זה לא עניין של הבטחת סרק. זאת המדיניות, זה המאמץ, אנחנו מחויבים לזה. הדרך לעשות את זה היא לא להיות במצב שבו הממשלה שלנו נסמכת, כפי שאתם אמרתם, על גורמים שליבם גס בהתיישבות, במקרה הרע, ועוינים להתיישבות. לכן צריך ממשלה לאומית חזקה, כן. מוגנת. זה היעד שלנו ב-23 במרץ. אדוני השר, שיהיה לך שבת שלום, תודה רבה ששוחחת איתנו, לילה טוב. שבת שלום. לילה טוב, תודה לכם. וכעת אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה, מיד לאחריה אנחנו נעסוק בשלל הנושאים שהיו כחלק מהכותרות שלנו בשבוע האחרון. אל תלכו לשום מקום. לילה טוב, תודה רבה שחזרתם אלינו. חדשות הלילה, הערב, שוב, חרדים קיצוניים תקפו את כוחות הביטחון בבני ברק, וכעת איתנו חבר מועצת העיר, יעקב וידר, לילה טוב. שלום, ערב טוב. יעקב, אז בוא באמת תעשה לנו סדר, כמובן, אתה כבר גינית את ההתקפה האלימה לכוחותינו, אבל בכל אופן, בוא ספר לנו מה היה הערב. תראה, הייתה תקפה אלימה מצד קומץ קיצוני, חשוב להבין, חשוב לומר את זה, ואני יודע שזה נאמר במיוחד בערוץ 20. רוב תושבי העיר אוהבים את חיילי צה"ל, מכבדים את חיילי צה"ל, מכבדים את כוחות הביטחון, ומקפידים אחרי הרעות ככל האפשר. זה קשה, עיר צפופה עם הרבה מאוד ילדים בבית. לצד זה יש גורמים קיצוניים בעיר, שהם אלימים, ופוגעים במשך תקופה ארוכה בחיילי צה"ל. אני הזהרתי במשך תקופה ארוכה את גורמי אכיפת החוק, את המשטרה, אני הובלתי גם דיונים בכנסת בנושא הזה, ועשיתי כל מה שאני יכול לעשות כדי שהמשטרה תילחם באותו גורמים קיצוניים. יעקב, אני לוקח את מילתי כחרדים חזרה, אתה צודק, הם אנרכיסטים לכל דבר ועניין, אנשים קיצוניים, אנשים אלימים, לא ראוי שאנחנו נכנה אותם כחרדים, קבל את התנצלותי, מדובר באמת באנשים קיצוניים שממש לא מייצגים את אוכלוסיית העיר בני ברק, אבל בכל זאת, אתה כחבר מועצת עיר, מה ביכולתכם לעשות כדי שלא נראה מראות שאנחנו רואים רק בערים וביישובים ערבים, איפה שאויבי ישראל תוקפים את כוחותינו? אז אני אומר לך יותר מזה, ורציתי לומר את זה לפני כן. במשך תקופה ארוכה, אותם גורמים קיצוניים פגעו בחיילי צה"ל ובקציני צה"ל, וגם המשטרה הייתה קצת רכה עם זה, לא טיפלה בזה בחומרה, והנה, הגיע היום, וזה פוגע בשוטרים עצמם. ולכן, אני אומר שוב... אז אתה קורא לשוטרים למעשה להגיב ביותר תוקפנות לעבר אותם אנרכיסטים שגרים בעיר שלך? צריך לטפל באנשים האלימים האלה, הם פוגעים בחיילי צה"ל, הם פוגעים גם ברבנים, הם לא פוגעים רק בחיילי צה"ל, הם פוגעים ברבנים. ויותר מזה, לעירייה יש אחריות על זה, העירייה שלא טיפלה, ואלים עין, כי זה על הנוח. יכול להיות כי אותם גורמים, יכול להיות שחלקם מצביעים להם. העלים העין ולא פגע לא בתקציבים שלהם, ולא פגע באכיפה, ולא קדמה אכיפה בעניין, ואפילו לא גילתה אותם. יש להנהגה הזו אחריות גם על מה שקרה היום בבני ברק, וצריך לטפל באותם גורמים קיצוניים, כי הם לא מחתימים רק את הציבור החרדי, הם מחתימים עם תושבי בני ברק. ואני אומר שוב, אתמול פגעו בחייל צה"ל, היום פגעו בשוטר, ומחר יפגעו בתושבי העיר. הם פוגעים ברבנים האנשים אתה, האלו. אתה מנהיג עירוני, יעקב, סליחה, יעקב, אתה מנהיג עירוני. איפה האחריות שלך? מה אתה עשית הערב בכדי למנוע את זה?
אני במשך תקופה ארוכה, גם בקשר עם המשטרה, ואני פונה, אני אומר את זה גם פה, העירייה צריכה לשלול תקציבים. מי שפוגע בחיילי צהל ופוגע בגורמי אכיפת חוק ומתנהג באלימות, העירייה צריכה לשלול ממנו תקציבים. אני אומר את זה בצורה מפורשת. יש לעיריית בני ברק יכולת לטפל בפורעים האלה. היא יודעת מי הפורעים האלה, לאיפה, לאיזה זרמים הם שייכים. צריך לטפל באנשים האלו, כי הם שוב, אתמול פגעו בחיילי צהל, היום בחיילים, בשוטרים, ומחר יפגעו גם בתושבים שהם לא מסכימים עם דעתם. אסור לאפשר לאלימות הזו. אז אתה טוען שראש העיר מפחד? אין לי הסבר אחר. למה הוא לא מטפל? יש לו אחריות על אותם גורמים קיצוניים. למה לא טיפלו בהם עד היום? אתה חושב שזה חדש הפגיעה הזאת? זה גורמים, זה באמת מיעוט שבמיעוט, אבל המיעוט הזה הוא אלים, הוא פוגע, הוא מתנהג באלימות, והוא צריכים לטפל בו מזמן, ולעירייה יש את היכולת ואת הדרך למצוא את אותם גורמים ולטפל בהם, ולמעשה היא שותקת מולה ומבליגה. היום היא קצת גינתה, כי באמת זה היה כבר בצורה מוקדמת, אבל הפגיעה בחיילי צה"ל היא לא חדשה, וזה פוגע בכל תושבי בני ברק, כי תושבי בני ברק ברובם המוחלט אוהבים את חיילי צה"ל, אוהבים את כוחות הביטחון, ומתנגדים בכל דרך לאלימות. אוקיי, חבר המועצה, מועצת העיר בני ברק, יעקב וידר, תודה רבה, שוחחת איתנו. שבת שלום, שבת שלום, ושלווה וביטחון ובריאות לכלל תושבי בני ברק ולכלל עם ישראל. אביב, אני רוצה לחזור אליך לחלק הפוליטי. אז בוא באמת ננסה לעשות איזשהו סיכום קודם כל. מה היה השבוע ברמה הפוליטית? לאן אתה רואה את השבועיים הבאים עד סגירת הרשימות לכנסת ה-24? שמע, קודם כל אני חושב שכולם מופתעים ממה שקורה בשמאל. הגיע רון חולדאי, פוליטיקאי ותיק ומשופשף, ראש עיריית תל אביב, המיתולוגי, עוד מעט הוא יהיה לשעבר, ופשוט מכל בוקר, אוקיי, פשוט זה נראה שהוא איבד את זה, פשוט בכל בוקר כשהוא מתעורר, הוא פשוט מחליט את מי נתוקף היום. לפני כשבועיים שלושה הוא פרץ בסערה עם מפלגה, היום אנחנו רואים שהוא כבר מדגדג את אחוז החסימה, ובכל בוקר הוא מחליט את מי נתוקף היום, את ראש הממשלה נתניהו, יום אחד תוקף את גנץ, יום אחד את גדעון סער, את כולם הוא תוקף, הוא נראה מאוד מאוד לחוץ. המטרה של רון חולדאי היא לאסוף עכשיו את כל המפלגות הקטנות שתחת אחוז החסימה, מהר ככל שאפשר, לפני שגם הוא יהיה שם, ואז לאחד אותם ולהגיע כמה שיותר מהר, חזק ככל האפשר, לשולחן מול יאיר לפיד, למסע ומתן, על מי שהוביל את גוש המרכז. ואם נעבור לצד הימני של המפה, קשה כרגע לקרוא לו גוש ימין, כי עדיין מפלגות, למשל, כמו ימינה, שהיום רק חבר הכנסת מתן כהנה בריקלין ושוט, בהגשת עירית לנור, טען שהם המפלגה הימנית ביותר, הם עדיין באופן מובהק לא מודים על תמיכה לא בנתניהו, ובטח שלא בגוש הישן שלו. תשמע, במפלגת ימינה אנחנו רואים את זה, את ההתחבטות הזאת, ואנחנו רואים את ההתחמקות הזאת גם, ואתה יודע מה, אולי אפשר גם להבין אותם, תשמע, יש להם הרבה מאוד קולות, ראינו את החיבור הזה עכשיו עם אביר קארה ותנועת השולמנים, ששם יש באמת מצביעים מקרב כל הקשת הפוליטית. אולי בסוף הם רוצים, איך אומרים, לאכול את כל העוגה ולהשאיר אותה שלמה, הם רוצים להשאיר כמה שיותר מצביעים ותומכים, מצד המרכז והשמאל, וככל שעוברים הימים, אז זה קצת יהיה להם יותר קשה. והם בסופו של דבר גם ראינו את הפוסט היום של בנט על טראמפ, על שהוא לא מעשה ואומר תודה רבה על טראמפ, על המנהיג הגדול של ארצות הברית שעשה כל כך הרבה בשביל עם ישראל. אנחנו לא רואים את זה מכל מנהיג ישראלי היום. בנט מצד אחד רוצה לחבק את הימין ולשמור על הבייס שלו, מצד שני הוא מעשה גם וחושש להציר איזושהי תמיכה כלשהי או פתח עם נתניהו, כדי לאבד את כל המצביעים במרכז שמאל שהביאו אותו גבוה בסקרים. בוא באמת ננסה לעשות איזשהו ניתוח אסטרטגי. איזה ייחודים צפויים לנו עד 4 לפברואר, סגירת הרשמות לכנסת? תשמע, אנחנו רואים קודם כל את מה שקורה במחנה הימין, אנחנו רואים מה שקורה עם הבית היהודי. קודם כל, מפלגת הבית היהודי, אישה שנבחרה לעמוד בראשה, זה לא דבר של מה בכך, ואפשר לברך ולפרגן על זה ולאחל לה בהצלחה, אבל ברור שבמצב הפוליטי היום, בציונות הדתית ובימין, ברור שמהר מאוד זה ילך לחיבור. אני חושב שזה עניין של זמן עד שהמפלגה הציונית בראשות בצלאל סמוטריץ' והמפלגה שחגית משה מהבית היהודי יתאחדו. אנחנו יודעים גם שמתחמם על הקווים שוב איתמר בן גביר עם עוצמה יהודית שמדגדג שוב את אחוז החסימה, ובסופו של דבר אם ירצו פשוט לנקז את כל הקולות כדי שיהיה מחנה ימין חזק, יצטרכו להיות כאן ייחודים, ואני חושב שגם יהיו. כן. אביב, אני רוצה עכשיו לעבור לפאנל המומחים שלנו, הפרשנים שלנו. לילה טוב לאלי חזן וברל קרומבי. ערב טוב, לילה טוב, הלל. לילה טוב, ירושלים. כן, אז אני קודם כל רוצה להתחיל איתכם במה שקרה
בארצות הברית, השבעת נשיא חדש, והפעם הנשיא היוצא לא היה חלק מההשבעה. ג'ו ביידן נכנס לבית הלבן ועושה רושם שהממשל החדש לא יהיה ממש אוהב ואוהד למדינת ישראל כמו שהיה הממשל היוצא. אלי, אני רוצה להתחיל עם פרשנות שלך. אני חושב שזה יותר מורכב. אני אסביר גם למה. משום שתזכור שבניגוד ל-2015, ישראל באה חזקה יותר. עם אחרי ארבעה הסכמי שלום, היא באה בטוחה יותר. תזכור שישראל היום היא מובילה בעולם, במובן הזה של החיסונים. אני חושב שלביידן יש יותר מה להפסיד אם הוא רוצה לעשות מהלך אובמה. כן. זה דבר אחד. מצד שני, אין ספק שיש פקידים בממשל שלו שרק התמנו שהם לישראל. בסוף, בסוף, בסוף תזכרו את הדבר הבא. האינטרס קובע. ואני מניח שלא תהיה לו ברירה אלא למצוא את שביל הזהב איתנו. זו הראייה שלי לפחות. כן, ראייה מעניינת בהחלט. ברל, ניתוח שלך למה שקורה ויקרה בארצות הברית? כן, במשפט? ירושלים. ירושלים. הוא השאיר את השגרירות בירושלים. לעת עתה. לא הרבה חשבו שזה יקרה. כן. לעת עתה. תראו, מדברים על ג'ו ביידן, והשמאל שוכח דבר מאוד פשוט. ג'ו ביידן היה סגן של אובמה. תקופת אובמה, מכל שנות קיומה של מדינת ישראל, הייתה השנה הקשה ביותר ביחסים עם ארצות הברית. היה לנו גם את ג'ורג' בוש האב. היו לנו נשיאים לעומתיים, כמו אובמה לא היה לנו, ג'ו ביידן היה שם. זה א', ב', קמלה האריס. איכשהו מאז הזכייה או מאז הבחירות, לא מדברים על השם הזה, כי השמאל פה בישראל רוצה לחגוג את זכייתו של ג'ו ביידן, כאילו גם הוא ידיד ישראל. קמלה האריס, נכון שהיא נשואה ליהודי, יהודי מתבולל גם כן יש לומר, אבל היא אישה, לא הייתי מגדיר את זה כאנטישמית, בטח אנטי-ישראלית. ובהקשר הזה, המדיניות שלה מאוד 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 בעייתית, ואנחנו הולכים פה לארבע שנים קשות. כן, אביב, ניתוח להגיד. שלך לארצות הברית. תשמע, אני חושב ש... מה שקורה עם ג'ו ביידן, במיוחד ביחס אלינו למדינת ישראל, אני חושב שג'ו ביידן כסגן הנשיא לשעבר של אובמה, ודאי זוכר את המסע של בנימין נתניהו, שעבר פשוט על כל החברים שם ברפובליקנים ודמוקרטים, ובעצם מסע שם עבודת קודש כדי לעצור את הסכם הגרעין האיראני, ואני חושב שהוא לא, למרות שכולנו חושבים ומפחדים, שהוא יחזיר את ההסכם הגרעין האיראני, אני חושב שג'ו ביידן יודע שזה לא יעבור בקלות, ויש כאן ראש ממשלה שמכיר גם את הזירה האמריקאית וגם את העולמית, ואני חושב שזה יהיה לו מאוד מאוד קשה, ולא בטוח שהוא ייכנס לשם כל כך מהר. כן, אז לנושא הבא אני רוצה לעבור ולהתחיל איתך דווקא ברלה. הבחירות בציונות הדתית, אתה למען גילוי נאות, היית חלק מהקמפיין של חגית משה. בוא ספר לנו קצת ככה בנבחי הקמפיין, איך זה נראה מבפנים? ניצחון מפתיע יש לומר. תראה, הלל, יש פה משהו מדהים, כי בסופו של דבר אתה רואה שכמו כל דבר במדינת ישראל, גם קמפיין כזה על מפלגה בציונות הדתית, על האות ב' המיתולוגית של המפדל, באמת, לכאורה, מה הקשר בין הקמפיין הזה לשאלה המהותית שמחוצה את החברה הישראלית של כן ביבי או לא ביבי? ומה שראינו, שגם כן פה, השאלה בעצם לא הייתה חגית משה או ניר אורבך, למרות ששניהם פעילים מאוד מאוד ותיקים בבית היהודי, סגנית ראש העיר בירושלים, סגנית חגית משה, 30 שנה במפלגה, וניר אורבך 8 שנים היה מנכ"ל המפלגה, באמת שתי דמויות מאוד מאוד מרכזיות, אבל למרות המרכזיות של שתי הדמויות האלו, ולמרות ששניהם הגיעו למאבק הזה באמת, עם מאגר תומכים, כל אחד גדול מאחוריו, בסוף השאלה הייתה מאוד מאוד פשוטה. האם ניר אורבך מנצח, וזה אומר שהבית היהודי, עוד פעם, האות ב' המיתולוגית, שהיא לבדה שווה לפחות אזור של מנדט, מנדט וחצי, הולכת לבנט, קרי בשפה שלנו, גוש רק לא ביבי, או שחגית משה מנצחת, שהיא מהרגע הראשון אמרה, אני הולכת עם סמוטריץ', כן. אני רוצה להיות בגוש הימין, אנחנו נשאר נאמנים לראש הממשלה לאחר הבחירות, כן. ולא נתחבר לימינה בצורה כזאת של מיזוג, אלא יכול להיות בתור איזו ריצה טקטית, אבל כן כמפלגה עצמאית שתשמור על עצמאותה, ומיד לאחר הבחירות תמליץ על נתניהו, ולא על יאיר לפיד עושה. ברלה, תודה רבה. אלי, אני רוצה לשאול אותך מזווית הראייה של מפלגת הליכוד, אנחנו עדיין לא רואים גוש הטרוגני ללא בנט, שעדיין לא הצהיר על תמיכתו באופן רשמי בנתניהו, אנחנו עדיין לא רואים את הליכוד מצליחה להביא תחת המטריה שלה 61, עד כמה מודאגים שם?
לא רוצה להשתמש במילה מודאגים, משום שזאת לא המילה הנכונה, אני רוצה להשתמש במילה דרוכים. מה זה אומר דרוכים? יש קרב, יש פה קרב לחיים ולמוות, אומרים על כל מערכת בחירות שגורלית למדינה, זו באמת מערכת בחירות גורלית, גם אפשר לראות את זה בהקשר של מערכת בחירות רביעית תוך שנתיים. זה מאוד מאוד פשוט, זה ביבי או נטו בי. זה או ביבי או כלום, דווקא מהצד שלנו. אני חושב שהבחירה של חגית משה היא דווקא תהליך בכיוון הנכון, כי מה תהיה המטרה שלנו? המטרה תהיה למצות את הקולות בימין. אם הימין ימצא את הקולות שלו, ואני לא מדבר על תקווה חדשה שגית ימין בעיניי, אבל אם הליכוד, החרדים והבית היהודי סמוטריץ' ימצאו את הקולות שלהם, יש סיכוי שאנחנו נצליח להגיע ל-61. אני רוצה לומר גם עוד משהו. תזכרו שהשמאל מפוצל, אנחנו עדיין לא יודעים איך התנקזו שם המפלגות, ולקראת 4 בפברואר... בנגד, מה המצלמה? זה מצב אנורמלי, הפירודים שם. בזמן שהשמאל מפוצל, אני חושב שאם הימין יתאחד, כן. וימצא את הקולות, זה ישפר מאוד בצורה דרמטית. כן. את הסיכוי שלנו להגיע ל-61, ומפה אני קורא באמת לכל מצביעי גוש הימין, לכו להצביע, כל... כן, אני רוצה עכשיו התייחסות, רגע, רק שנייה ברלה, אנחנו כמובן גם ניתן לך, אבל אני רוצה באמת התייחסות קצרה שלכם. היום הצטרפות פוליטית נוספת לתקווה חדשה, בני בגין, הבן של ראש הממשלה לשעבר, מנחם בגין, המנוח, זכרו לברכה. אביב, אני רוצה להתחיל איתך דווקא. עם בני בגין זה מאוד מאוד פשוט, ולאורך כל השני העשורים האחרונים רואים את זה בבירור. שהוא לא מקבל איזשהו שריון או מקום ברשימת הליכוד, הוא פשוט נגד נתניהו, נגד הליכוד. כן, זאת המפלגה השלישית שלו. כן, המפלגה השלישית, פעם אחת בשנות, סוף שנות 90 הוא עבר לאיחוד הלאומי, אחרי זה הוא עבר, אחרי שהוא היה באיחוד הלאומי, הוא בעצם לא תמך בליכוד בבחירות שעברו, ובעשור האחרון הוא גם היה שר ללא תיק בממשלת נתניהו. זאת אומרת שהוא קיבל שריון, אז הכל היה בסדר. שהוא לא קיבל שריון והוא לא ברשימה, אז הכל רע. עכשיו, אני רוצה להגיד איזו נקודה מסוימת לגבי בני בגין. בני בגין התנגד לחוק יסוד הלאום, בני בגין התנגד לכל רפורמה משפטית שבליכוד אלו, שראש הממשלה אליה, הוא התנגד לכך שבעצם על התמיכה של מדינות זרות בעמותות, בעצם לפסול את זה. אני רוצה לראות איך, איך הוא יוכל להתמודד עם כל הרפורמות המשפטיות שגדעון סער רוצה לחולל למערכת המשפט, אני רוצה לראות איך בני בגין יתמודד עם זה. בינתיים נראה שזה לא יותר מדי תקווה, ובטח לא חדשה. כן, אלי, התייחסות שלך קצרה לחבירתו של בני בגין למפלגת תקווה חדשה. כן, קודם כל אני אומר, בני בגין הוא אדם ראוי שאנחנו מאוד מאוד מכבדים, הוא הבן של מנחם בגין, הוא פוליטיקאי לעילה ולעילה. אבל אני אגיד לכם מה העניין, הוא לא באמת איש ימין יותר. זכותו המלאה, הוא מחזיק באידיאולוגיה כשהוא רואה לנכון. דבר נוסף, אני רוצה להזכיר לכם, שר עוד לא הביא גיים צ'יינג'ר למפלגה שלו. אלקין היה מכה, זה נכון, זה שהוא עזב לשר, אבל עדיין אין איזושהי דמות משמעותית. הרי נאמר לי לא פעם, אם בגין לא תומך בליכוד, אז מה זה אומר? אבל שימו לב, בבחירות האחרונות הליכוד שבר את שיא המצביעים עבורו, עבור נתניהו, מבלי שבגין יהיה ברשימה. כלומר, גיים צ'יינג'ר הוא לא. וחשוב לזכור את זה. עכשיו, אני מכיר לא מעט אנשים שדווקא התנערו מסער אחרי שבגין הצטרף, צריך לזכור גם את זה. כן, ברלה? אני רוצה להזכיר שתי נקודות חשובות על אל. דבר ראשון, אלי, מקודם אמרת שבנט עדיין לא החליט האם הוא ימליץ על נתניהו או לא, אני מזכיר שבראיון אצלכם בערוץ על אל, בערוץ 20 במהדורה המרכזית אצל אראל סגל, בנט... הסיפור המרכזי. מפורש, הוא לא ימליץ על נתניהו לאחר הבחירות, לרשות הממשלה. זאת אומרת, זו נקודה חשובה. הוא אמר גם שהוא לא ימליץ על שר, הוא לא ימליץ על אף אחד, הוא ימליץ על עצמו, אבל זו טקטיקה ידועה של מי שלא רוצה להמליץ על נתניהו, ככה הוא אומר, גם פייגלין עשה את זה בזמנו. נקודה ראשונה, נקודה שנייה, אי אפשר לא לדבר פה קצת על השד הדתי. שר מקים ליכוד, קוראים לזה ליכוד של הנסיכים, כל מיני מילים מכובסות, זה ליכוד ללבנים. תראו את הסרטון של שר שהוא הוציא השבוע עם הכותרת ברדק, כמה פעמים מופיעה שמה מירי רגב. מירי רגב היא באמת המייצגת הכי אולטימטיבית של הפריפריה, האישה שגדלה בקריית גת, שהגיעה באמת לתפקיד הכי גבוה בצהל, שהייתה דוברת צהל, היא ליכודניקית אמיתית, אפשר לאהוב את זה או לא לאהוב את זה, היא מייצגת חצי מהעם, אוקיי? ותראו איך הוא אומר, אלקין אומר, עזבנו את הליכוד של מיקי זוהר, הסרטון הזה שמלהק את מירי רגב, לא נעים להגיד, הם מנסים להקים ליכוד אשכנזי,
ולבן. כן. אני רוצה להגיד, אלי, אבל ממש בקצרה. כן, מה שהם מנסים לעשות זה דמוניזציה לליכוד, כאילו הליכוד בנוי רק ממירי רגב וביטן וזוהר. הליכוד בנוי מהם, אבל הם לא היחידים. יש לנו גם קץ, גם ברקת, גם גלנט, יש לנו גם נשים ברשימה וגם מוסלמים. לכן הניסיון הזה לתייג את הליכוד כאילו איזו קבוצה הומוגנית אחת, הוא פשוט ניסיון די מופרך. הליכוד זה הקבוצה הכי הטרוגנית בפוליטיקה הישראלית, זאת האמת. כן, הוא מופרך, אבל הוא מחלחל, וצריך גם לומר עוד משהו. הגיע הזמן קצת לשים שידות מקומם קצת, וגם קצת, כן, קצת פחות לכבד את כן. דור הנסיכים, שפשוט כל הזמן, לאורך כל הזמן, לאורך כל ההיסטוריה, מאז שראש הממשלה הוא בנימין נתניהו, לא מפסיקים ללא הרף לתקוף. כן, אני חושב כן. שגם אני מהגזענית הזו, אני מאוד מתחבר אליה, אני חושב שהתלבשו על מירי רגב, כי נוח להתלבש עליה. ככה כל הזמן שומרים הליכוד, מיקי זוהר, מירי רגב, דודי אמסלם, דוד ביטן, שיהיה לנו רק בריא. כן. ואני חושב שצריך לעשות את זה סוף. ולא לתת יותר מדי כבוד כבר לדור כן, אביב, הזה. כן, אביב, תודה רבה. אלי חזן, תודה רבה. ברל קרומבי, תודה רבה. רגע לפני הפסקת פרסומות, אני גם אשמח לך. כמובן להתייחס למה שברל כאן הציף, ואני מאוד מאוד מסכים איתו. בסופו של דבר, זה לא משנה במפלגת הליכוד, בכל מפלגה אחרת, תמיד שיש איזושהי ביקורת כלפי אחד מנבחרי הציבור, שהוא לא מתנהג בצורה תרבותית, שהוא מבייש את תפקידו, שהוא מבייש את כנסת ישראל, את נבחרי הציבור, תמיד זה מישהו מעדות המזרח, או מישהי מעדות המזרח, מיר רגב, שמוחד כפיים, דודי אמסלם, שהוא קצת חם מזג, או מיקי זוהר, שהוא ככה מגיע מאיזה פריפריה, קריית גד, ולא נעים לכם לראות אותו עם בגדים מסורתיים ככה, באיזה מימונה או משהו כזה. או שחבר הכנסת שלמה קרעי. אז כל האנשים שהם ככה מתייחסים באיזושהי גזענות, שהם לא מצליחים לשחרר ממנה. אנחנו עם אחד. ומי שלא נאה לו, שמזרחים הגיעו לעמדות מפתח אחרי יותר מ-72 שנים שמדינת ישראל קיימת, אז כמו שמנחם בגין, זכרו לברכה, אמר, מי שמעקם על כך את האף, שישאר לו אף עקום. הפסקת פרסומות קצרה, מיד לאחרי, אנחנו כאן עדיין, בחדשות הלילה, אל תלכו לשום מקום. היה טוב, תודה רבה שחזרתם לנו עם חדשות הלילה. לאחרונה אין לנו כל כך אירועי תרבות והופעות, בגלל כמובן המלחמה בנגיף הקורונה, אבל יש אמנים שמצאו כל מיני פתרונות, ועדיין יוצרים, ועדיין מופיעים, אם בזום, אם בכל מיני דברים אחרים שעדיין שומרים על ההנחיות. וכעת אנחנו רוצים להגיד שלום ולילה טוב לאחד האמנים המוכרים והבולטים בארצנו, רגב עוד, לילה טוב. ערב מצוין, יקיריי שם באולפן. אז אנחנו תופסים אותך לאחר הופעה בפני 1,000 איש, בהתאם להנחיות. בוא ספר לנו. אז קודם כל, הלילה הופעתי לחברים בנק לאומי, מופע זום מיוחד, נגנים באולפן, עם צלמים. באמת צימחנו את כל העובדים של בנק לאומי, ואני רוצה להגיד לך שאני באמת בתקופה הזאת עושה מהלימון לימונדה. אם זה במיזם הגדול שלי ואת עושה מסיבת המרפסות של ישראל, לקחתי מסעית, הגברה, תאורה, די-ג'יי, וחרשנו את המדינה בכל הרשויות המקומיות, גם ברחובות, גם בהרצליה, רמת גן, צפת, ירוחם, איפה לא היינו, ופשוט צימחנו את עם ישראל, ואם זה במופעי דרייבין, במופעי קפסולות, אני כל הזמן סביב עשייה ויצירה ומשמח את עם ישראל, כי זו השליחות שלי. כן, אבל בכל זאת, רגב, אנחנו מדברים כבר על יותר מ10 חודשים, בהם אנחנו חלק ממשבר הקורונה. מדובר על פגיעה לא פשוטה בעבור האומנים. גם כהורה. אני חושב שזה באמת פגיעה אנושה בתרבות. אנחנו הראשונים שנסגרנו, ואני יחד עם הנגנים שלי ואנשי הסאונד והתאורה ונגנים, באמת נקלענו למצב בעייתי, אבל אני מהמקום שלי ידעתי לסמס לאנשים הקרובים אליי, אם הם צריכים עזרה במשהו ברמה של פיננסי או למלא את המקרר במה שצריך, ובאמת, התקופה היא קשה לכולם, אבל איך, כמו שאמרתי, אני ידעתי לקחת מהלימון הזה ולעשות לימונדה, וכן יצרתי מיזמים דברים חדשים, אם זה במרפסות ואם זה במופעי כן. דרייבין וקפסולות, והיום בנק לאומי מופע זום, כן ראיתי את הנגנים, כן שמחנו, כן שמרנו מרחק, וכן שימחנו את עם ישראל. רגב, אני מבין שבתקופת הקורונה אתה מוציא איזשהו שיר חדש.
אתה רוצה לספר לנו עליו, ואולי גם נטעם ממנו טעימה קטנה? אולי זו שאלה. האמת שבקורונה הוצאתי, שיניתי קצת את הדיסק והלכתי לכיוון שירים של אמונה וחיזוק הרבים, ככה את עם ישראל, את המורל הלאומי, והוצאתי חידוש מקסים לשיר של יעקב שוויקי, אני מאמין בניסים, כן. ולא נפסיק את השמחה, ועכשיו יצא סינגל חדש, שנקרא חמש בבוקר. כן. זיו בן ישי בן פיני נתניאל כתבו לי אותו. רגע ברשותך, בוא נראה קטע קטן ממנו. הלכת לקחת לי חלק מהלב חמש בבוקר על הפר לבד לקוח אחרון הופכים את הכיסאות והמילים שלך חוזרות עכשיו הנשמה בוכה בשקט בלי דממות במלחמה הזאת ניצחת הכל פה מלוכלך לאן הגענו הכל היה רגע ערב טוב ערב מצוין, אבי ביטח היקר. שאלה קצרה לי אליך. במערכות הבחירות האחרונות ובכלל, יש תחושה שאתה מין סוג של קמיע של ראש הממשלה נתניהו. אתה מגיע לערבי הניצחון, רוצים שרק אתה תשיר, תגיד את האמת עם יד על הלב. זה פגע בך קצת? יקמו לך פרצופים? האמת שאני, זה כבוד גדול בשבילי כזמר, כאמן, שראש הממשלה ואנשי הליכוד... בוחרים בי להופיע, זה מרגש אותי, אני קודם כל זמר, זו הפרנסה שלי, ולא, וברוך השם, הכל אצלי בסדר, גם בקריירה והכל טוב. כן, רגב עוד, זמר ויוצר, תודה רבה ששוחחת איתנו, לילה טוב, ובהצלחה, הלוואי שניפגש בקרוב, כבר בבמות, בהופעות, ונשמח את עם ישראל. אמן, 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 רואים את האור בקצה המנהרה. אמן. ללא ספק. תודה רבה רגב עוד, ועכשיו אנחנו רוצים להגיד שלום ולילה טוב לרב נתנאל יוסיפון עם פסוקו של יום. ערב טוב, לך ולכל המאזינים. תודה רבה. ערב טוב, כן. שמח. כבוד הרב, בוא ספר לנו הפסוק שבחרת. הפסוק הוא, ונאכל מפריה ונשבע מטובה, ונברכך עליה בקדושה ובטהרה. כן, פרשנות קצרה שלך כמובן. כן, אז עם ישראל בכל הדורות התפלל לזכות להיכנס לארץ ישראל, לא רק להיכנס, אלא גם לאכול מהפירות. בגלל שבארץ ישראל אנחנו צריכים להתחבר גם לטוב הגשמי, לעסיסיות, למתיקות, להנות ממנה. ובכל הדורות, יהודים ככה, דרך האכילה של הפירות, התחברו אל הארץ. אני אספר פה סיפור שסיפרה לי אישה מהשכונה שלנו, מרוקאית, שאבא שלה היה אוהב ארץ ישראל גדול מאוד, והיה תמיד בסדר ט"ו בשבט, עושה סדר מאוד גדול ומהודר, והנה, כבר אחרי קום המדינה, הגיע למרוקו שליח עלייה מארץ ישראל, אבל הייתה סכנה מאוד גדולה להתחבר אליו, כיוון שהשלטונות רדפו אותו. לחזק את השוטרים ולחזק את זה. בכל זאת, אבא שלה הסתכן והזמין אותו לסדר ט"ו בשבט, ובמהלך הסדר, כמובן שכל הפירות היו מחוץ לארץ, הוא אמר לו, אולי אתה יכול להביא לנו איזה משהו מארץ ישראל? אז... הוא שלף שן שום שהייתה לו, תפורה בבגדים, והם חילקו ככה את השן שום לרסיסי שום קטנים, תיגנו אותו, כל אחד אכל חתיכה קטנטנה, והתפללו שיזכו להגיע לארץ ישראל. למחרת, בא אליו יהודי אחד, אמר לו, תשמע, השלטונות עלו על זה שהשליח עלייה אצלך בבית היה, ותברח מהר כן. אם לא תופסים אותך, גמרת את החיים. אז היא אמרה, הוא לקח אותנו את כל המשפחה, ברחנו, לאן ברחנו? לארץ ישראל, אז הנה התקיימה תפילה בזכות הפירות. כן. כבוד הרב, תודה רבה לך ששוחחת איתנו ונתת לנו ככה דברי חיזוק לקראת שבת. שיהיה לילה טוב. תודה רבה לכם שצפיתם בנו. ממש שנייה לפני סיום, אני רוצה להראות לכם את סיכום החדשות של ערוץ 20 מהיממה שחלפה. בואו נראה. על ההתיישבות הצעירה, כן, מעל המחאה, שפורק היום. שלושת היממות האחרונות, אנחנו רואים יציבות אפילו עם נטייה לירידה במספר המאומתים. 80% הלכו והתחסנו וזה יפה, אבל 20% שעדיין מהססים, אין לכם ממה לחשוש. כדי להביא להחלפת השלטון, יש לנו הזדמנות לעשות את זאת בבחירות הקרובות. אני במהלך ההפסקה כאן מקבל הודעה ממשרד הבריאות ואני צריך לסיים את השידור וללכת הביתה ולמלא אחר הוראות החוק ואז אמרו
אנחנו נקים ועדה של בני גנץ עם גנץ בני, ועם בני בני גנץ, ועם גנץ... אז אלה היו החדשות שלנו ביממה שחלפה כאן בערוץ 20. אביב איתך, תודה רבה שהייתי. תודה לך, חיבוק ביום הבינלאומי, חיבוק גדול, וגם חיבוק גדול לכל השוטרים והשוטרות וגורמי אכיפה במשטרת ישראל. בדיוק. חיזוק גדול. אנחנו רוצים להגיד לילה טוב ושקט, וכמו בכל יום חמישי, במיוחד לכוחות ההצלה והביטחון, לוחמי צבא הגנה לישראל, תודה רבה שאתם שומרים עלינו. לילה טוב, עם ישראל.